אפס סובלנות לכל מי שמאיים על ישראל. אפס סובלנות לכל מקרה של ירי על ישראל ולפגיעה באזרחים של ישראל. אבל לצד זה, אני מאמין במדיניות שגם נותנת תקווה לחיים אמיתיים, גם לצד השני. ולכן, וכחלק מזה, אני מאמין שאנחנו צריכים להתחיל לעשות צעדים של לאפשר לעובדים מעזה לעבוד בישראל כחלק מתהליך של שחרור שבויים, ולא בלי קשר לעניין, אלא כחלק מתהליך של שחרור שבויים. ואנחנו צריכים לאפשר גם להם לחיות כאן, זה משרת אותנו, זה משרת אותם. אני אוהב את זה שאנחנו מדברים עם עצמנו, איך אנחנו נפתור את הבעיות שלהם. אנחנו, זה כמו אמירם לוין, המועמד שלנו, הבעיות שלהם זה גם הבעיות שלנו. נכון, אבל כאילו מה שהוא אומר פה, זה לא מתכנס. מצד אחד הוא אומר, אפס סבלנות, אפס סבלנות. נגיד, לא נעשה אפס סבלנות, ואז יש זרם של עובדים פלסטינים שהוא מבקש להכניס אותם. מה יקרה באפס סבלנות האלה? מה יקרה באפס סבלנות? יכניסו את העובדים, דרך אגב, אני בעד. אגב, אני בעד שפלסטינים יעבדו. שלום כלכלי בעד. ואז בפעם הבאה שיהיה משהו מעזה, יסגרו. אי אפשר יהיה לסמוך עליהם, אבל בעיקרון הוא צודק, צריכים להכניס פה מה שיותר עובדים פלסטינאים, ואני שוב אזכיר שרובם הגדול, אנשים שרוצים להתפרנס. אתה יודע, זה היה נכון, אלמלא אתה היית שומר על החברים האריטראים שלך, היה אפשר להביא את הפלסטינים. אבל מה יעשו האריטראים עם הפלסטינים יבוא? מה יעשו הפלסטינים עם האריטראים יבוא? כל הרוח הפרוגרסיבית הזאת שנעה פה בין שניכם מאוד לא מוצאת חן בעיניי. איזה פרוגרסיבי? להכניס את הפלסטינאים מעזה עכשיו לתוך ישראל, אתה יודע מה זה אומר? אני מדברת על עזה עכשיו. הרגע בשמונה בערב נפתחה מהדורה על האש, על הלבה שרותחת כרגע בעזה, ועל המצב הנפיץ כרגע בעזה, ואנשים האלה אולי רוצים להתפרנס, אני מאמינה לך, אבל יותר מכל הם רוצים צומוד ולרשת את הארץ. אני ראיתי פלסטיני שיושב עם 90 אלף ילדים על הראש שלו, כאילו הוא יושן עכשיו בנק מבסוט בלי קורת גג ואומר, לא אכפת לי, לא אכפת לי אני, לא אכפת לי הילדים, לא אכפת לי הנכדים. בסוף אני ארש את הארץ. מה רצית שראיינו את כל העשרות אלפים שרוצים לעבוד? שהם יבואו לפה, יתפוצצו ברחובות ויהיה עוד סיפור. תלוי באיזה רחוב. אני יכול להרק קטנה? תגיד לי איזה רחוב. זה ג'וינט? זה בנק. אתה עושה על האנשים אחרים. חסיתי לג'וינט, למה? אמרת בנק. לא מביאים, אנחנו... גליתי ממנו. אני ואת גלית, אנחנו לא באים מהעולם הבוהמי שלכם. אנחנו סחים בלטה. בדיוק. לא ראית ג'וינט בחיים. אל תשאל אותי למה הוא מתכוון. לא הבנת מה הוא מתכוון. לא, אוזן, אני שמתי לב שהוא פנה קודם כל לצד ימין של הפרצוף שלי. ואז הוא התחדד ואמר, כן, כן, דגלי ישראל וזה, צודק, ניכנס להם כל הכוח. ואז קרה לי משהו מוזר, כמו ציור של פיקאסו, שצד שמאל התחיל להתמומן, ושמעתי שהוא מדבר על להחזיר אותם לעבוד. עכשיו, אני אומרת, לשיא הכנות, כמו גלית, זה הוציא אותי הכי גזענית, אבל זאת האמת, אני לא ממש אשמח אם יחזרו לעבוד פה, מה אני אעשה? אבל אני אגיד לכם, בעין השלישית הוא ראה את זה. אני לא רוצה להרוס את החגיגה, באופן שגרתי נכנסים לפה אנשים מעזה. נכון. רק בגלל המצב הזה לא נכנסים. מה שקרה כאן, זה שהיועצים של אבי גבאי חיים באיזו תפיסה שאם אתה תרד לגבול עזה עם יוניקלו ותגיד כמה מילים ביטחוניות שמישהו ניסח לך, אז האדם בבית עכשיו יושב ואומר, וואלה! או! זה מה שאני רוצה לראות בלשכת ראש הממשלה. אני אדם בבית? אתה אדם בבית. שימו אותי תמונה. או, ככה, עם יוניקלו, הנה גבר. האמת שזה מדהים, כי הם עברו ממעילי אור, האמת שעל זה היינו צריכים לדבר. תאריך, כל האייטם, פעם הביטחוניסטים, זה היה כאילו מעיל אור כזה עם ה... דובון? לא דובון, עם מעיל אור כמו שתעשי. זה דנה תענה לך, אני יודע מה דנה תענה לך, שגרבו לנו את הגבריות. בטדרס. ועכשיו אנחנו... גרבו לנו את הגבריות. מה זה? לא, זה ברק, האיפסטר, את והאופנה, זה זקן ויוניקלו, וכולם... ותקלט, אבל תגידי, מה את אומרת? זה... לא יודעת, זה חברה יפנית, זה מאוד זול. אני מאוד אוהב יוניקלו. נכון, זה זול. אני גם יכול להיות מעומד. אתה קונה את זה בערימות, מה? אני שותה לך בכלל.